כבשת ארש. כתבה ריקי זקן. בעיר אחת היו שני אנשים, אחד רש, השני עשיר. העשיר איש קר, ויש לו הרבה מכל דבר. ולרש אין קול מלבד כבשה אחת קטנה אשר קנה. ובביתו הכבשה כאחות לבניו, ובחיקו תשכב. את הכבשה הזו הרש מאוד אהב. יום אחד מחוץ לעיר הגיע אורח אל העשיר. הלך העשיר אל ביתו של הרש, ולקח את כבשתו היחידה ללא חשש. בישל העשיר עבור אורחו שהגיע מחוץ לעיר את כבשת הרש. שב האיש הרש אל ביתו, ראה כי איננה כבשתו, ושקע בצער עמוק. כבשתו הקטנה, אשר הכל לרש נתנה, צמר, חלב וגבינה, וכעת היא איננה. חש הרש כי לא נותר לו דבר. כעבור ימים מספר, האיש הרש נפטר. על האיש העשיר לא חמלו אנשי העיר. את עונו הגדול חילקו לכולם, וחסר כל, הוא גורש מן העיר לעולם.